שלום לכם, פרופסור זיאד דבור, והיום אני בחרתי לדבר על לב וכלי דם, איך אנחנו יכולים לשמור באופן כללי על בריאות הלב ובריאות כלי הדם. ישנם שלושה מרכיבים חשובים, אחד זה צמיגות הדם, הדבר השני זה זרימת הדם בכלי הדם, והדבר השלישי זה הדופן של כלי הדם. אם אנחנו מדברים על הצמיגות תארו לעצמכם שיש לנו דבש ויש לנו מים. אנחנו יודעים שהדבש הוא יותר צמיג והזרימה שלו יותר קשה. ולכן, בכדי לשמור על הדם עם כל המרכיבים שלו, התאים, התסיות, חומרי הזנה, שיהיו בצמיגות מתאימה וטובה לזרימה בריאה, אנחנו חייבים לשתות לפחות שמונה כוסות מים ביום. ומי שמזיע, אז ההמלצה היא להגביר את כמות המים. וזה בגלל שאותם מרכיבים של הדם, תאים, תסיות וחומרי הזנה, הם שוכים בתוך הדם, ובכדי שיסחו בצורה טובה יותר ולא יהיו צמיגים, אנחנו צריכים כמות מים טובה. הדבר הנוסף זה דופן כלי הדם. דופן כלי הדם הנורמלי הוא חלק מאוד מבפנים וזה מאפשר זרימה טובה. ובכדי שזה יקרה אנחנו צריכים שלא יהיו משקעים וכלי הדם יישארו חלקים ולא מחוספסים. מה שיכול לגרום לחספוס כלי הדם זה שקיעה של שומן בדופן כלי הדם. השקיעה הזאת גורמת לכך ש... תאי הדם יעברו חיכוך עם החספוס הזה של השומנים שישקע וזה יכול להוסיף לכך שהתעשיות יצטברו על המשקע של השומן וזה יביא לקרישיות יתר ולבעיה בזרימת הדם. הדבר הנוסף הוא הזרימת דם עצמה. אם אנחנו עומדים לזמן ממושך או יושבים לזמן ממושך, זרימת הדם היא לא טובה. ואז אנחנו, בכדי להגביר את זרימת הדם, חייבים לעשות תנועה, חייבים ללכת, חייבים להניע את השרירים, ואז ברגע שאנחנו עושים את זה, השרירים מתכווצים, ברגע שהם מתכווצים הם לוחצים על כלי הדם ומשפרים את זרימת הדם. כמובן, גם התנועה מגבירה את קצב הלב ואת עוצמת קיבוץ הלב, וזה גם מגביר את זרימת הדם. הדבר האחרון שיכול להוסיף בעיה לכל אלה הוא הנושא של העישון, והעישון בכלל על כל גווניו, לא חשוב מה מעשנים. העישון הוא מאיץ את כל התהליכים התרשתיים ואת בעיות הלב וכלי הדם שהזכרתי, על ידי כך שהוא גורם לדלקת בדופן כלי הדם, ועל ידי כך שהוא מאיץ תהליכים תרשתיים חמצוניים, ומגביר את הבעיה של, של הלב וכלי הדם. הדבר הנוסף שאנחנו צריכים לשים אליו לב זה לשמור על סוכר מאוזן, על לחץ דם מאוזן, ואם אנחנו יושבים בעבודה או עומדים לתקופה ממושכת, אנחנו חייבים כל שעה כעשר דקות של הליכה או תנועה בכדי להניע את כל המערכת הזאת. תודה רבה והרבה בריאות.